בוקר טוב לכולם. אנחנו לומדים בעזרת השם בפרשת תצווה מברכת שלום על התורה. תורה קופיותת. ויקחו אליך שמן זית זך. כך מובא בתורה. ואומרת הגמרא, אמר רבי שמואל בר נחמני, אליך ולא לי. לא להוראה אני צריך. מחוץ לפרוכת העדות באוהל מועד, עדות הוא לכל באי העולם שהשכינה שורה בישראל. ואם תאמר להוראה אני צריך, והלו כל 40 שנה, שהלכו ישראל במדבר לא הלכו אלא לאורו. אז אם הם הולכו לאורו, איך תגיד שהוא צריך את האור? הרי הוא מאיר להם. אלא עדות הוא לכל באי עולם שהשכינה שורה בישראל. מהי עדותה? מה העדות? אמר רבא, זה נר מערבי שנותנים בה שמן כנגד חברותיה, וממנה היה מדליק, ובה מסיים. שואל על זה הרבש, בעצם מה אומר רבי שמואל? לכאורה אומר, שהקדוש ברוך אומר, אני לא צריך שתדיקו לי, מה שאתם מדליקים את המנורה זה לא בשבילי. שואל הרבש, איזה טיפש יכול לומר שהקדוש ברוך הוא צריך שיעירו לו? שישראל יעירו לו? הקדוש ברוך הוא צריך אור גשמי? מה, אנחנו הולכים מדליקים את המנורה כדי להעיר לו את האור שלא ייפול בדרך? בשביל מה הגמרא אומרת לנו את זה? אומרת לנו דבר שהוא כל כך ברור, אבל אם היא אומרת לנו את זה, כנראה שהמובן הפשוט הזה, זה לא מה שהיא רוצה להגיד לנו, כי זה ברור מאליו. שאלה שנייה שואל רבש, למה צריך להביא ראייה שהוא לא צריך לאורה? מהמדבר הוא מביא ראייה שהרי הוא העיר להם את הדרך. ובלי הראייה הזאת לא הייתי יכול להגיד, לא צריך ראייה. ראייה הכוונה היא משהו שראו, אבל אפשר להביא ראייה מחשבתית, היקשית. הרי ברור שאם הבורא הוא מקור האור, אין עוד מלבדו, אז ודאי שכל האור בא ממנו. מה, אני צריך להדליק עכשיו, כמו שהייתי אומר, אני מדליק נר כדי להעיר לשמש. אתה מדליק נר כדי להעיר לשמש? כל האור בא מהשמש. אז הוא על זה עונה הרבש. המטרה היא להיטיב. זו מטרת הבריאה, להיטיב לנבריו. והמקבלים. כשאנחנו אומרים שהם אלה שצריכים לקבל את ההטבה, אז כשהם מקבלים, הכוונה שמקבלים את אור השם. איך זה קורה? על ידי זה שהתחתונים עושים עבודה. יש שאלה, נראה לזה אחר כך, שזה נקרא אור מצד ישראל. היינו הכוחות של עם ישראל. אז מה זה אור של ישראל? שהם עושים עבודה לבנות את הכלי שראוי לקבל את האור. וכשאין הכנה מצד התחתונים, אז אין הם מקבלים את ההשפעה של הבורא. האם הבורא משפיע גם כשהם לא מקבלים? כן, הבורא תמיד משפיע. אבל אם למשל מישהו נותן לי, מנגן לי מוזיקה, אבל אני, אין לי אוזניים. חרש, או חרש למוזיקה, לא מוזיקאי, לא מבין במוזיקה.
אז הוא נתן, אני רק לא יכולתי לקבל. אז מדוע הוא אומר לנו, אין הקדוש ברוך הוא משפיע עליהם את ההשפעה העליונה? הוא משפיע, הם לא יכולים לקבל. אלא מצידם נראה שהוא לא משפיע. אבל לא בגלל זה צריך להגביל את הבורא ולומר שבלי זה, בלי שהם יכינו את הכלים, אי אפשר שישפיע עליהם. הוא מביא ראיה מהמדבר. מה הראיה? שהקדוש ברוך הוא היה מאיר להם. בלי התעוררות. בגלל זה את הלחם, שזה נקרא ג' הוויות, ג' פעמים הוויה זה לחם, זה גם מבחינת האישה. נתן להם לחם מן השמיים. לכאורה לחם צריך לבוא מהארץ, מתוך עבודת הארציות, מתוך זה שאדם מוכן לתת את הרצון לקבל, שזה נקרא לחם מן הארץ, מתוך הרצון לקבל שעשה דחייה של אור על ידי מסך, ובנה כלי ויכול לקבל את האור. אבל לחם מן השמיים זה אומר בלי עבודה. רק שבאו לארץ, אז ניתן להם השלמות שנקרא לחם מן הארץ. ומדוע זה נקרא שלמות? לא יותר טוב שאנחנו נשב פסיביים, לא נעבוד, והבור ייתן לנו כמו בפנסיה? ועוד מתגעגעים ומבקשים לחם מן הארץ. כי אחרת זה יהיה לכם ביזיון, שהתחתון מקבל בלי שהוא עושה משהו בשביל זה. לכן אפילו כשישראל היו עושים את המנורה במקדש, ניתנה להם עדות. מה העדות? שהשכינה שורה בישראל אפילו בלי עבודת התחתון, בלי התערותא דילתתא, בלי התעוררות מצד התחתון. כי הקדוש ברוך הוא לא זקוק לאור של ישראל, היינו להכשר אותם, שהתחתון נדמה לו. לכן, אפילו כשישראל היו עושים את המנורה במקדש, אז הם קיבלו עדות. כפי שכתוב, כי אם צדקת, מה תיתן לו? מה הקטן יכול לתת לעליון? איך קטן בכלל יכול לתת לעליון? הרי העליון יש לו הרבה יותר ממה שהקטן יכול לחשוב בכלל לתת לו. זה כמו יתוש יושב על פיל ואומר לו, אני דוחף אותך. אני עוזר לך ללכת. זה אפילו לא דומה לזה, זה בכלל, אין פה השוואה. אלא זה רק לטובת האדם. כשאדם עושה כלים, זה לא בשביל לאפשר לבורא לתת לו. זה כדי שהאדם לא ירגיש נעמא דגיסופא. שיהיה לאדם את הכלי הראוי לקבל את ההטבה. ולכן העדות באה מצד הנר המערבי. שהיה הנר מאיר בדרך ניסי. נס נקרא למעלה מהטבע של הגוף. הגוף נמצא באותה מסגרת של העולם בו הוא נמצא. אם אני רואה שהגוף פתאום עובד לא לפי החוקים של אותו עולם, נקרא נס. והנר המערבי היה מאיר לא לפי החוקים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בטבע. שהעניין בטבע הזה שכל אחד יוכל לקבל תענוג רק לפי עבודתו. לכן, כשנותן חצי לוג שמן,
אז היגיעה מספיקה לכמות מסוימת, היגיעה של חצי לוג. וזה שראו חכמים שזאת העבודה המספיקה שיהיה דולק מערב עד בוקר. מה שהנר המערבי היה דולק יותר מכפי שהוא הגיע, אז זה דרך נס, לא לפי ערך היגיע. אז לפי זה רואים שהקדוש ברוך הוא, יכול לעשות מעבר למה ש... מעבר למה שאפשר מצד הגוף. זה כמו למשל, גוף לא יכול לעוף, פתאום מאפשר לגוף לעוף. או, נאמר, אדם לא יכול לחיות בלי לנשום, הוא נותן לו אפשרות לחיות, נגיד, יומיים בלי לנשום. זאת אומרת, זה ברור הרי שבעולם העליון אין אוויר, והאדם חי, והחיות באה מהנשמה, אבל בעולם שלנו יש חוקים. אדם קופץ מהחלון ועולה לקומה העליונה. רגע, אז זה נס. למה? מה הבעיה? מה בורא לא יכול להרים אותו? זה מחוץ לטבע. הוא יכול, ברור שהוא יכול. אבל זה מחוץ לטבע. ולכן, נס זה אומר שזה מחוץ לטבע. ופה הטבע הוא שצריך לעשות יגיעה של חצי לוג כדי שהנר ידלוק, שזה יהיה מספיק עבודה, שהנר, הכוונה הנשמה, תדלוק מהבוקר, מהערב עד הבוקר. אז מזה רואים שהקדוש ברוך הוא יכול להשפיע שפע בלא מעשה התחתונים. אז כתוב, ויקחו אליך שמן זית זך. מה עוד אנחנו יכולים ללמוד מזה? אז בשביל מה בכלל עושים את המנורה? שואלת אלונה. והתשובה היא שהמנורה היא סימן לנשמה. ולמדנו שאת הנשמה עושים ממקשה אחת, מכיוון שנשמה היא חלק אלוקא ממעל, וכדי לציין שהיא חלק מדבר שלם, אז גם היא דבר שלם. והיות והערה מקבלים רק בדרך של אמונה, לכן יש עניין שהמנורה תהיה מקשה אחת. זאת אומרת, היא לא תבוא מחלקים חלקים. הנשמה היא כלל, הגוף הוא פרטים. היות והנשמה היא כלל, אז גם אם בכלל הזה הוא מורכב ויש בו הרבה פרטים, אבל כל הפרטים שייכים לדבר אחד. את הכלל לא בונים מפרטים פרטים. אז המנורה, אומרים לנו, מקשה אחת. אתה לוקח גוש אחד של זהב, ממנו אתה בונה את המנורה. למה? למה אי אפשר לבנות את המנורה חלקים חלקים? והתשובה היא שהמנורה היא כנגד הנשמה. היא נקראת כלל. יש מחשבה שאולי הכלל בנוי מפרטים. באה התורה הקדושה ומרמזת לנו שאין הדבר כך. הכלל לא בנוי מפרטים, למרות שהוא כולל את כל הפרטים, ואתה יכול לראות בו את הפרטים, אבל הוא לא בנוי מפרטים, הוא קודם לפרטים והוא גדול מהם. לכן מצד אחד אנחנו רואים פרטים במנורה, אבל כולם עשויים ממקשה אחת של זהב, ולא מחלקים חלקים. כך גם האמונה שבאדם צריכה להיות בנויה חלקים חלקים. כל כלל הוא כזה. כלל של הזוגיות לא בנוי מהאיש והאישה. הוא מעל האיש והאישה. הם רק באים לבטא את הכלל. עם ישראל, כל פרט מעם ישראל, בא לבטא את הכלל של עם ישראל. הוא לא בא לבנות את עם ישראל. הבורא יתברך הוא הכלל של כל הבריאה. הבריאה לא בונה את הבורא, לא הפרטים ביחד יעשו את הבורא, אלא
כל פרט בא לגלות את הבורא. בדף הלבן יש את כל הצורות. העיפרון שאני עושה משולש עכשיו על הדף הלבן, הוא לא עושה את הצורה של המשולש, הוא רק מגלה את הצורה של המשולש שהייתה ממילא בלבן. אז מה הכלל שלנו? שהנשמה היא כלל, והגוף הוא פרטים, והפעולות שאנחנו עושים הן פעולות בגוף כדי לגלות את הנשמה, לא כדי לבנות אותה, היא כבר קיימת אצלך. וזה דבר חשוב להבין, מכיוון שאז אנחנו רואים שהכלל גדול מהפרטים, ואז אני ארצה לחיות את הכלל, כי הוא גדול, וקטן מתבטל בפני גדול. אז זאת הייתה המנורה. עכשיו אני צריך להדליק את המנורה. אני צריך לעשות יגיעה, כי כדי להדליק את המנורה, אני צריך לעשות יגיעה מצד התחתון, והיגיעה היא בונה את האפשרות לגלות את הכלל. ופה הוא בא ומספר לי, שאם אני רוצה לקחת שמן זית זך, שמן זך בגימטריה זית, צריך לעשות פה יגיעה. ואם אני רוצה לעשות יגיעה אמיתית, אז היגיעה היא בכך שמצד אחד אני רואה שהקדוש ברוך הוא לא צריך להורא. אני צריך לדעת שכשאני עושה יגיעה, שאני לא יחשוב שאני עושה את היגיעה כי הוא צריך אותי. הוא יכול להעיר לי גם אם אני לא יעסק לי. כך קטן צריך להתבטל בפני גדול. לא פעם אנחנו שואלים, אבל התפללתי, אבל עשיתי. למה הוא לא נתן לי? כי יש גם את הצד ההפוך. הוא יכול גם לא לתת לי אם עשיתי יגיעה. הוא יכול לתת לי גם אם לא עשיתי יגיעה. כי הכלל לא תלוי בפרטים. לכן כשאנחנו אומרים שהבורא לא מאיר לנו, אין הכוונה שהבורא תלוי בנו. אלא הכוונה היא שאנחנו לא הכנו את הכלי ואנחנו לא יכולים לראות את הערתו. הפרט לא מונה את הכלל. זו המנורה. התפיסה הזאת היא שהכלל לא צריך את הפרט. היא עושה את הפרט כענב, לא כגאוותן מגיע לי. כשאתה מרגיש מגיע שאתה תיתן לי, אז אתה רוצה לכפות את הקדוש ברוך הוא ואתה בא אליו בביקורת. למה אתה לא נותן לי? מותר לך לבקש. מותר לפרט לרצות לגלות שעליון יגלה אותו אליו. יכול לבקש, אבל בענווה, לא בדרישה. בבקשה מנומסת. מנומסת הכוונה היא נימוס זה חוק. בבקשה על פי החוקים. כשאדם מבקש שלא על פי החוקים, הוא מדליק את המנורה וצועק על הבורא, למה אתה לא עושה שהיא תדלוק? אני עשיתי את שלי, תעשה אתה את שלך. או ככה לא צריך לדבר על הבורא, ככה לא צריך לדבר על הכלל. והפלא הוא, שיות ועם ישראל, עם ישראל הוא הכלל, ואומות העולם הם הפרטים. התפקיד של הפרטים לגלות את הכלל. אבל הטבע של אדם שאינו מתוקן, שהוא בא בדרישה אל הכלל ומאשים את הכלל כשהוא לא בסדר. כשקשה לו משהו, הוא מאשים את הכלל. למרות שפעם אחר פעם הוא רואה שאת כל מה שהוא מקבל, הוא מקבל מהכלל. אבל זה מתוך המחשבה הגופנית שהפרטים בונים את הכלל, הם עושים לו טובה. אבל אם נבין כמו במנורה, כמו בנשמה, כמו בכל כלל שהוא, שהכלל קודם לפרטים וגדול גם מסכומם. אז נבין שאומות העולם שבאדם, הם רק באים לגלות את הנקודה הפנימית, אז למה מזלזלים בה? חיצוניות התורה היא הפרטים. פנימיות התורה היא נשמת התורה, כך כתוב. למה חיצוניות התורה או אלה שאוחזים בחיצוניות הולכים נגד אלה שהולכים בפנימיות התורה? במקום להבין שהם רק באים לגלות את פנימיות התורה,
וזה צריך להיות הגעגוע שלהם. ובפלג גדול הם הולכים נגד פנימיות התורה. מדוע? ומחזקים את אומות העולם שהולכים נגד עם ישראל. זו הבעיה. צריך להסתכל על זה. אז מה למדנו היום, אם נסכם? התלבטנו בכתוב בגמרא שהוא מביא לכאורה ראיה על מה שכתוב ויקחו אליך שמן זית זך, שצריך לכאורה להביא ראיה שהבורא לא צריך לאורם. אבל עכשיו אנחנו מבינים שצריך ראיה. למה צריך ראיה? כי הטבע הרגיל של האדם הוא להרגיש שהכלל צריך אותי. אני באתי לשיעור תורה כי אני עושה טובה לכלל. אני עושה לעם ישראל כי אני עושה טובה לעם ישראל. אתה לא עושה טובה. אתה רק מגלה את צד העם. הוא קיים ממילא, לא צריך אותך. ענווה. לא חוצפה. ענווה. לא גאווה. התמסרות לכלל. ופתאום אתה מקבל אור עצום. מה, אומות העולם לא רואים שפעם אחר פעם, לאן שעם ישראל מגיע, אז הכל צומח שם יותר? לאן שיהודים מגיעים, אז הכל מתעלה שם? רואים. כמו שאדם רואה, שהכל בא מהנשמה. אם הכל בא לך מאהבה, אז למה אתה עוד פעם עובד רק לסיפוק האישי שלך? רק לגופניות. אתה רואה שכשאתה אדם ערכי, שהערך הוא הכלל, למה אתה לא עובד לערך? ואתה כל הזמן מרשים את הערך, ואתה אומר, לא, הערכים האלה לא טובים כבר. למה? מכיוון שאנחנו גאוותנים. אנחנו רוצים את הרצון של הפרט. צועקים חופש הפרט. חופש הפרט הוא רק לגלות את הכלל. זה החופש שלו. אין לו חופש להיות הכלל, או לבעוד בכלל, או לבעוד באמונה. ויקחו אליך שמן זית זך. שבת שלום לכולם.